רבותיי. רבותיי, אני מבקש לשמור על איפוק, וגם נאומים טובים לא למחוא כפיים. ואני מזמין, כדי להסביר מדוע הוא מתנגד להצעת החלטה זו, את התלמיד דניאל קולסקי מבית-הספר מרכז חינוך לאו בק בחיפה להציג את הנימוקים נגד הצעת ההחלטה. גם לרשותך 3 דקות, ואתם עומדים יפה בזמן. כבוד נשיא המדינה, כבוד יושב ראש הכנסת, אדוני ראש הממשלה, גברתי ראש האופוזיציה, כנסת נכבדה. עוד משחר ההיסטוריה של העם היהודי עמד אברהם אבינו בבחינת גבול הציות במעמד עקדת בנו יחידו יצחק. במקרה זה ציית אברהם ציות מוחלט כשהוא מנותק מכל ערך מצפוני. לעומת זאת, נודע מקרהו של אלוף משנה אלי גבע, שבמהלך מלחמת לבנון הודיע שאינו מוכן להקריב חיי לוחמים ואזרחים חפים מפשע, ובחר להתפטר מתפקידו. הוא ציית לצו מצפונו. אז מהי הדרך הראויה? של אברהם אבינו או של אלי גבע? כנסת נכבדה, החברה הישראלית ניצבת היום על פרשת דרכים. היא נאלצת להתמודד עם שאלה מורכבת: מה מקומו של חופש המצפון בחברה דמוקרטית ומה מקומו בצה"ל? התשובה לשאלה תסרטט את אופיו המוסרי של עמנו. אנחנו יודעים כי במדינה דמוקרטית כל האזרחים ורשויות השלטון כפופים לחוק והוחל באופן שווה על כולם. אז האם ראוי לתת ביטוי למצפון האישי של כל אדם או קבוצה המשרתים בצה"ל? האם לא תמונה בכך סכנה קיומית למדינה ולצבא? ובכן, חברי הכנסת, אדוני היושב ראש, הסכנה תמונה בהתעלמות מוחלטת מרגשותיהם ומצו מצפונם של חיילים שהתגייסו כדי להגן על המולדת ומוכנים להקריב את נפשם למענה. והנה, במקרה אחד, פוקדים עליהם לפנות ואולי אף להרוס את ביתם, או במקרה אחר, פוקדים על חיילים לבצע פעולות שיטור ולשלוט על עם אחר בניגוד לצו מצפונם. אדוני היושב ראש, זו אטימות, חוסר רגישות, חוסר רצון להכיר בכאב של חיילים אלו. כאן טמון זרע הפורענות שמאיים על אחדותה של החברה הישראלית. חשוב לציין כי במגילת העצמאות נכתב: מדינת ישראל תהא מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום, ובהמשך נאמר: תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות. איפה הוא אותו חופש מצפון מובטח? מדוע הוא אינו מיושם בפועל? חברי הכנסת, ידוע שלכל כלל יש את היוצא מן הכלל. זו עוצמתה של חברה, לראות את האדם, לראות את הפרט. אנחנו בחברה הישראלית נדרשים לעוצמה זו בעיקר בימים אלו. על רקע פינוי המאחזים והיישובים, חיילים רבים נקלעים לדילמה בין הציות המוחלט לבין ההקשבה לצו המצפון, או ליתר דיוק, הדילמה בין חברה אטומה, נטולת רגש והתרגשות, לבין חברה מוסרית, רגישה, מתחשבת ובטוחה בעצמה. כנסת נכבדה, אותו חייל איכותי שעולם הערכים שלו והשקפת עולמו מוצקים ובהירים הוא נכס לחברה הישראלית. הוא נושא איתו את דגל המצפון והמוסר ומאיר בפנינו מקומות חשוכים שלא תמיד אנו רואים. אדוני היושב ראש, על העם ומנהיגיו להתחשב בחיילים שנאמנים לצו מצפונם ולהרחיקם מהתמודדות עם דילמות אלה. התעלמות ואטימות יובילו לפגיעה קשה בצבא ובחברה. הבנה והתחשבות יתרמו לצמיחתה של חברה מוסרית ולמימוש חופש המצפון המובטח במגילת העצמאות. לפני כ3 שנים אני והשר לשעבר דני נווה השתתפנו בתוכנית טלוויזיה נקמת המחוננים. אחד מהם היה נואם קולסקי. מאז אני לא יושן בלילה, מתעורר כל פעם לסיוט. ועכשיו אנחנו צריכים להצביע, זה לא יהיה צחוק. ואני מזמין, על מנת שישחרר אותנו לסיכום הדיון, את יושב ראש ועדת החינוך זבולון אורלב, שאולי יסייע בידינו.
אדוני היושב-ראש, כבוד נשיא המדינה, ראש הממשלה, השרים, חברי הכנסת, ראש האופוזיציה, תלמידים יקרים. בתקופת בית שני הייתה פריחה בלתי רגילה של עולם התורה